בוקר טוב. היום אני רוצה לדבר על העבודה שלכם כמנהל. מנהל לרוב יכול לעשות הכל בעסק, אבל זה לא אומר שהוא צריך. מנהל צריך לדעת לנהל את העובדים שלו. זאת אומרת, להעביר סמכויות ולדאוג שיש אנשים שיודעים מה הם עושים ועושים את התפקיד שלהם, והוא מקבל דיווחים על מה שהם עושים. אז אחד הדברים הכי חשובים שיעזרו לכם לנהל זה לקבל דיווח יומי מהעובדים שלכם, מה הם עשו באותו יום, אבל לא סתם, אלא תוצרים, מה הם ייצרו, כמה שיחות, כמה פגישות, כמה מחירות, איזה דברים הם ייצרו חדש בתפקיד שלהם היום שלא היה אתמול, כל אחד בתחום שהוא עוסק בו, ומה התוכנית שלהם למחר. כי הרבה פעמים תופתעו לראות שלעובד שלכם יש איזושהי תוכנית ליום המחרת שהיא בכלל לא דחופה לכם. הוא רוצה לטפל במשהו, אבל אתם יותר דחוף לכם משהו אחר. וכשאתם יודעים מה הוא מתכנן לעשות יום המחרת, הרבה יותר קל לכם לדעת לכוון אותו, להגיד מה נכון ומה לא נכון. וכשאתם מקבלים את הדיווחים היומיים האלה בסוף כל יום מכל עובד, זה עושה את החיים שלכם הרבה יותר פשוטים וקלים. אתם יכולים פשוט לעבור על זה, לראות מה בוצע, לראות מה לא בוצע, לכוון אותם, ובאמת להסתכל מלמעלה על העסק. אז שיהיה לכם אחלה יום. אני אדווה פוקס, מנכ"ל סניף צפון, קבוצת סקסס. ביי.